היום אני רוצה לדבר איתכם על שירה וכוח. אני אעשה את זה בהתבסס גם על המחקר הענף בתחומי ההיסטוריה והספרות העות'מאנית, אבל גם על סמך שיר, שיר אהבה מתוך קובץ השירים של הסולטן סולימן, שכתב יד נדיר שלו נמצא בספרייה הלאומית. השיר יועד לאשתו ואהובתו של הסולטן הורם, אני חושב ששיר של אחד הגברים החזקים בכל המאה ה-16, לאחת הנשים החזקות בעולם באותה תקופה, הוא דרך מצוינת להרהר בשירה, אהבה וכוח. אנחנו נוטים לחשוב על שירה וכוח בנפרד, כאילו הן ספרות נפרדות לחלוטין. שירה ואולי גם אהבה נתפסות כנעלות, כמעט נשגבות, ואילו שדה הכוח הפוליטי הוא ארצי מאוד ולעיתים קרובות נפסד. אבל שתי הספרות האלה קשורות ביניהם באופנים רבים ומגוונים. אהבה ויחסי כוח קשורים כמובן לא רק ברמה האישית, זאת אומרת, במובן הזה שבכל קשר זוגי מתקיימים יחסי כוח, אלא גם במובן הזה שקשרים זוגיים מושפעים מיחסי כוח המתקיימים בחברה. למשל, בחברה שבה נשים נתפסות כנחותות מגברים, קשרים זוגיים יתארגנו אחרת מאשר בחברה שבה, לפחות כאידיאל, נשים נתפסות כשוות לגברים. גם בין אומנות לכוח יש קשרים מורכבים, לעתים קרובות יש ממש תלות הדדית בין כוח פוליטי ליצירה אומנותית. אומנים צריכים משאבים בשביל ליצור, ולו בשביל לפנות לעצמם זמן ליצירה, ולכן תלויים במנגנונים שינתבו אליהם משאבים כאלה. בעלי כוח מצידם שולטים במנגנונים לתעול של משאבים, והם זקוקים לאומנות מסיבות שונות ומגוונות. זה יכול להיות עניין אמיתי ורגישות אסתטית, אבל גם עניין באומנות ככלי להעברת מסרים, להפגנת עושר, כוח ותחכום, שמבדילים אותם מההמון, את בעלי הכוח, ואף ממתחרים בתוך העילית. זה נכון היום, וזה בוודאי היה נכון גם בעולם העות'מאני, שעליו אני אדבר היום. שירה אהבה העות'מאנית, כך אני אבקש להראות בהרצאה, הייתה מעוגנת בשדה הכוח הפוליטי, ולכן המשיגה כוח במונחים של אהבה, ואהבה במונחים של כוח פוליטי. אז זה פחות או יותר סדר הדברים שלי בזמן הקרוב. אני אתחיל במעט קונטקסט היסטורי, ואדבר על האימפריה העות'מאנית במאה ה-16, ואחר כך על גיבור ההרצאה שלנו, סולטן סולימן, וגם על הורם סולטן, אשתו. אחר כך אדבר על עולם השירה העות'מאני ואמקם אותו בתוך ההקשר ההיסטורי שבו התקיים ובפרט בתוך האליטה השלטונית העות'מאנית של התקופה. בתוך ההקשר הכפול הזה, העולם העות'מאני ועולם השירה העות'מאני, אציב שיר אחד מתוך קובץ השירים של סולימן והראה כיצד הוא מדגים את הקשר בין אהבה לכוח פוליטי וגם כיצד הוא משחק עם הקשר הזה. אז כמה מילים על האימפריה העות'מאנית בתקופת שלטונו של סולימן. אנחנו מדברים על תקופת שלטונו היא בין 1520 ל-1566, 46 שנה, תקופה מאוד ארוכה. וכשסולימן עולה לשלטון ב-1520, אנחנו כבר מדברים על אימפריה שהיא מדינה ענקית, שמאחוריה כבר 300 שנה של היסטוריה. זה קשה לנו קצת אולי לדמיין, אבל אתם יכולים לקבל מושג מהעובדה שמדינת ישראל היא בסך הכל 70 שנה, 70 וקצת שנים, כשסולימן עולה לשלטון, ההיסטוריה העות'מאנית היא כבר ארוכה מאוד. אנחנו מדברים על מדינה שיש לה נחלות בשלוש יבשות, בשטח שהיום יש בו כ-30 מדינות, ועם שליטה כמעט מלאה באגן המזרחי של הים התיכון. האימפריה הזאת, זאת אומרת רגע לפני עלייתו של סולטן סולימן לשלטון, כבשה את המזרח התיכון הערבי. אתם יכולים לראות את כל האזורים האלה כאן בכתום, כולל את שלוש הערים הגדולות לאסלאם, וערים חשובות ועתיקות נוספות כמו קהיר, דמשק וחלב.
האימפריה הזאת נשענת על צבא מקצועי גדול, שמורכב גם מהייניצ'רים שאתם יכולים לראות אותם כאן, הייניצ'רים הם רגלים, חיילים רגלים, שעושים שימוש בנשק חם, גם רובים, גם תותחים, במצטיינים גם בשימוש בחרבות, ובנוסף אליהם גדודי פרשים, שמתמחים גם בשימוש בקשתות. באותה עת אנחנו מדברים על צבא גדול, ממושמע וחזק, בתקופת סולימן, לתת לכם מושג, אולי זה לא יראה לכם הרבה היום, אנחנו מדברים על משהו כמו 12,000 חיילים יניצ'רים. וזה כוח מתורגל, ממושמע, והרבה יותר חזק מהמיליציות שיכולים להרשות לעצמם שליטים אירופיים של אותה תקופה, ואכן הצבא הזה עד לקראת סוף המאה ה-16 הוא נראה כמעט בלתי מנוצח. האימפריה הזאת נשענת גם על מערכת מנהלית ריכוזית, כאן התכרית הזה הוא בתקופה יותר מאוחרת, אבל הוא כן יכול לתת לכם מושג, או לפחות לעזור לכם לדמיין, מין מערכת מנהלית ששולטת בשטחים העצומים האלה. כאן אתם יכולים לראות את אחד המשרדים של המנהל המרכזי, מאות אנשים היו חלק מהמנהל המרכזי כבר במאה ה-16, והם מנהלים תכתובות מאוד מאוד נרחבות שנשמרות עד היום בארכיונים העות'מאנים, שמחזיקים מיליונים רבים של מסמכים מקרוב ל-600 שנה של היסטוריה. בחרתי דוגמה אחת מקומית, מה שאתם רואים לפניכם כאן זה שומת מס, מה שנקרא טאפו תחריר, מכאן המילה טאבו, אבל המשמעות כאן היא קצת שונה, אתם יכולים לראות בעצם רישום של הכפר דומה על יד שכם, כמה בתי אב, איזה גידולים, כן? ועל הבסיס הזה, את הרישומים האלה היו עושים על ידי משלחות סקר שעוברות בכל רחבי האימפריה, ופשוט עוברים כפר כפר וקובעים את השומה. אני מראה את הדברים בשביל להראות איזה מערכת ריכוזית ומסודרת נדרשת בשביל לנהל שטחים עצומים שכאלה לאורך זמן. המוקד של האימפריה הזאת, החל מ-1453, הוא איסטנבול, קונסטנטינופול, שנכבשה מן הביזנטים בערך 70 שנה לפני עלייתו של סולימן הנקס, וסולטנים עוד לפניו משקמים את העיר הזאת, היא הייתה מאוד מדולדלת ומיעוטת אוכלוסין בסוף התקופה הביזנטית, והמצור על העיר גם הוא תרם את חלקו, אז הסולטנים אחרי הכיבוש מרחיבים עוד את הבירה והופכים אותה ללב האימפריה, מרכז שלטוני וכלכלי של אחת המדינות החזקות בעולם באותה תקופה. מכאן מנהלים הסולטנים גם את המשך ההתעצמות הצבאית וההתפשטות הצבאית, אבל גם את הקשרים הדיפלומטיים והמסחרים עם שכניהם ממזרח וממערב. אז הבירה איסטנבול היא גם המוקד השלטוני, גם המוקד הכלכלי, ולא פחות חשוב מכך, במיוחד להרצאה הזאת, היא גם המקום, אפשר להגיד, הבירה התרבותית, זאת אומרת, המקום שבו נקבע הטעם, כאן נקבע מהי אדריכלות טובה, מהי כתיבה טובה, מהי קליגרפיה טובה, מהי קרמיקה טובה, מהם השטיחים הכי טובים, וכן הלאה. ההיסטוריונים מדברים בדיוק באותה תקופה על התפתחות או התגבשות של סגנון אומנותי אימפריאלי, סדנאות של הארמון הם שמגבשות אותו, סדנאות עצומות שעובדים שם טובי האומנים עם טובי החומרים, עם החומרים הטובים ביותר, עם ההכשרה הטובה ביותר, והטעם הזה מייצר גם תורם ליצירה של עילית שחולקת ערכים אסתטיים משותפים. אם כן, כשסולימן עולה לשלטון הוא כבר יורש מערכת מאוד מסועפת ומשוכללת וגם מאוד חזקה, ולאורך 46 השנים
של שלטונו, הוא ימשיך ויפתח את המערכת הזאת מכל הבחינות האלה, צבאית, שלטונית ומנהלית, אומנותית ודיפלומטית, ויטביע חותם עמוק בכל התחומים האלה, לא לחינם הוא כונה על ידי האירופים בני זמנו, סולימן המפואר. אז הנה כמה ייצוגים של האיש, אנחנו לא נוכל לסכם כאן את כל מפעלותיו, אבל פטור בלא כלום אי אפשר. אז אם נתחיל ככה לעבור על כמה מהתחומים העיקריים שכבר הזכרתי, אפשר לראות כאן את ההתפשטות בתקופתו של סולימן. השטחים שאתם רואים כאן בירוק, גם בלב ליבה של אירופה, כן, זה אזור של הונגריה, ואל תוך אוסטריה ב-1529, הצבא העות'מאני צר על וינה, בסופו של דבר המצור הזה נכשל והם נסוגים, אבל כל האזור הזה נשאר בשליטה עות'מאנית. כאן האזורים האלה של בגדד אל תוך המפרץ הפרסי או המפרץ הערבי, וכאן כל האזור הזה של צפון אפריקה, זה התפשטות גדולה מאוד, זה כמעט השיא ההתפשטות הטריטוריאלית של האימפריה העות'מאנית. העות'מאנים ימשיכו להתפשט גם אחרי תקופת סולימן, אבל אתם רואים כאן כבר את ההיקף של האימפריה הזאת, וכמובן היוקרה שמתלווה למסעות הכיבושים האלה, שמציגה כאמור את העות'מאנים ככמעט בלתי מנוצחים, מאוד מאיים על שלטים אירופיים באותה תקופה. אבל בעוד שהאירופים קוראים לו סולימן למגניפיק או סולימן דה מגניפיסנט, הכינוי שלו באימפריה העות'מאנית ובהיסטוריוגרפיה העות'מאנית של בני התקופה ואחר כך הוא קנוני סולטן סולימן, זאת אומרת סולימן נותן החוק. למה? מכיוון שסולימן בעצם משיק מפעל של קודיפיקציה של החוק העות'מאני, הסדרה של מערכת החוקים שנשענת גם על השריעה וגם על החוק הסולטני, מה שמכונה קנון, ומוציא קובץ חוקים, קנון נמה, שהופך להיות התשתית המשפטית של בתי דין בכל רחבי האימפריה. בתי הדין האלה קיימים כבר קודם, זה לא חידוש של סולימן, אבל הוא מרחיב את המערכת המשפטית הזו לאזורים שנכבשו זה מכבר. תחשבו על זה, למשל, הארץ נכבשה רק ב-1517, סולימן עולה לשלטון ב-1520, זה דבר אחד לכבוש שטח, זה דבר אחר לגמרי לנהל אותו, והעות'מאנים צריכים באמת להקים את התשתית הזאת. בתי המשפט הם חלק מאוד מאוד חשוב מהתשתית הזאת, הם משמשים לא רק כבתי דין מהסוג שאנחנו מכירים, הם גם ביקורת חשובה על המנגנון השלטוני, למשל מכיוון שנתינים יכולים לבוא לבתי הדין ולהתלונן על נציגי השלטון. גם האזור שלנו יש לנו תלונות רבות שמגיעות לבית הדין בירושלים למשל, נרשמות שם, ואנחנו כך יודעים על איזה דברים מתלוננים הנתינים, והתלונות האלה מועברות לאיסטנבול, לפעמים איסטנבול מתערבת בשביל למשל לסלק פקיד או מושל שעושק את הנתינים וכן הלאה. לפעמים איסטנבול מנסה להתערב ולא מצליחה, זאת אומרת, יש פה בכל אופן מערכת שאמורה לבקר את עצמה ברמה כזאת או אחרת, נתינים גם יכולים לפנות ישירות לאיסטנבול ואכן עושים את זה. זאת אומרת, הם מגיעים לדיוון האימפריאלי, המועצה האימפריאלית, ושוטחים את תלונותיהם, יש על כך הרבה מאוד עדויות. אם כן, המערכת המשפטית הזאת מורחבת, ולצורך הרחבתה מרחיב הסולטן סולימן
גם את מערכת ההכשרה, את מערכת המדרסות, או בטורקית מדרסה, שמכשירה לא רק את השופטים, אלא גם מלומדים בתחומים אחרים, כמו למשל רפואה, אסטרונומיה, גם את המקצועות האלה לומדים במדרסה, תחת סולימן נפתח מדרסה מיוחד שמתמחה בהוראת רפואה. אז יש לנו כאן הרחבה משמעותית של המערכת המשפטית וההשכלתית. גם בתחום הכלכלי אנחנו רואים שהסולטן סולימן פועל במרץ, יש לנו כאן עכשיו כבר בעצם יחידה כלכלית ללא מכסים פנימיים, מה שבעצמו כבר תורם למסחר, ואנחנו רואים פיתוח בצורה יזומה, למשל, הקמה של שווקים, גם בירושלים, אני כל פעם אחזור לירושלים כי זה קרוב אלינו, אני מדבר אליכם מירושלים, אז אנחנו רואים גם פתיחה של שווקים חדשים, תחנות דרך, כן, מה שנקרא קרוון סרי, כן, קרוון סרי, אלה אותם חנים שנמצאים על הדרך ולא בערים, ומאפשרות לשיירות לעצור לאורך הדרך כל לילה עם בעלי החיים, לפעמים זה שיירות של מאות בעלי חיים, ולהעביר את הלילה במקום בטוח, ולהמשיך בדרכם בבוקר, כמובן יש להם שם המים, ולהמשיך בדרכם בדרך. לא פחות חשוב מזה, זה הביטחון בדרכים. האימפריה העות'מאנית באותה תקופה מצליחה להבטיח ביטחון באזורים נרחבים בכל מיני צורות, אני לא אכנס לזה, וזה כמובן גם כן תורם לעידוד המסחר. אנחנו רואים באותה תקופה צמיחה כלכלית, יש לנו מדדים שונים שמאפשרים לבדוק את זה, התרחבות של הערים, התרחבות של פונקציות מסחריות בערים, כמו הרחבה של שטחי שווקים, הרחבה או בנייה של חנים, חנים זה המקבילה של הקרוון סרי שנמצאים בערים, זאת אומרת השיירות לשם מגיעות, ומשם מעבירים את הסחורות לשווקים. כל הדברים האלה מגדילים את נפח המסחר, כאמור אנחנו רואים גם צמיחה כלכלית, אבל גם צמיחה דמוגרפית. אותם סקרים שהראיתי קודם, הסקרי שומה האלה, מאפשרים לנו לבחון אחת לכמה שנים, כמה בתי אב יש בכפרים השונים, ולהצליב את זה עם מקורות אחרים, ומכך אנחנו לומדים על גידול אוכלוסייה משמעותי, עד השליש האחרון של המאה ה-16. אנחנו רואים גם, עדיין בתחום הכלכלי, הענקה של זכויות לסוחרים אירופיים, שמבקשים לסחור בתחומי האימפריה תחת הגנה של הסולטנים, גם זה מתרחב מאוד בתקופת סולימן. במישור הדיפלומטי, אנחנו רואים את העות'מאנים יותר ויותר משחקים תפקיד בפוליטיקה האירופית, למשל עם המלך פרנסואה הראשון, מלך פולין, מלכת אנגליה, והם כמובן גם משתפים פעולה עם גורמים מסוימים כנגד גורמים אחרים, כחלק מהפוליטיקה העות'מאנית האירופית של אותה תקופה. אני רוצה להזכיר שהאירופה של אותה תקופה היא מפוצלת מאוד ונקראת במלחמות דת בסיבוב הראשון שלהם, ואל מול זה האימפריה העות'מאנית נראית מאוד מאוד יציבה. תחום אחר של פעילות הוא התחום של כמובן מפעלי בנייה מכל מיני סוגים, זה ארמונות, מסגדים, מפעלי מים מסוגים שונים, גשרים, מדרסות, כל הדברים האלה גם משרתים צרכים של התושבים, מאפשרים להרחיב את הערים, מכיוון שצריך פונקציות מסחריות, צריך הספקה של מים, ושווקים וכן הלאה, וסביב הקומפלקסים האלה, שאתם יכולים לראות דוגמה אחת כאן לפניכם, יכולים להתפתח רבעים עירוניים חדשים, ואכן איסטנבול הולכת וגדלה.
הבנייה הזאת לא מוגבלת רק לבירה האימפריאלית, בכל רחבי האימפריה אנחנו רואים את ההתערבות של של העות'מאנים, במקרה, היום אנחנו מדברים על סולימן, אז אפשר לראות את תביעות אצבעו, כמובן אצבעותיו גם בירושלים, החומות, זו הדוגמה המפורסמת ביותר, אבל סולימן גם משפץ את המצודה, גם משפץ את מערכת המים, עדיין אפשר לראות כמה מהסבילים, סביל זה אותם ברזיות, כן? שהן מאוד מאוד חשובות, כי אין לאנשים מים בבתים. אז כל הדברים האלה ולצידם פטרונאז' של אומנות, זאת אומרת תמיכה בכל מיני צורות של אומנות, נותנים לכם תחושה של העוצמה שהאיש הזה מחזיק בידיו ומקרין החוצה כלפי נתיניו, כלפי אנשים בעילית וכלפי שליטים זרים. אז עכשיו צריך להגיד גם משהו על הורם סולטן, שהרי השיר שאנחנו נגיע לקרוא לקראת סוף ההרצאה היה מכוון אליה. הורם סולטן היא אשתו היחידה, האהובה של סולימן. במקור היא ממוצא אוקראיני, היא גודלה בארמון וקיבלה את החינוך שלה שם. על פי כל העדויות היא הייתה מוכשרת מאוד, קריזמטית, והיא מצליחה ללכוד את תשומת ליבו של הסולטן, להפוך לאהובתו ואז לאשתו החוקית. צריך להבין שזה מאוד מאוד חריג ביחס למה שהיה מקובל קודם לכן. וסיפור האהבה בין סולימן להורם היה על כן ידוע כבר בתקופתם. מרגע החתונה, הסולטן לא לוקח לעצמו עוד נשים או פילגשים. הם חיים ביחד עד למותה של הורם ב-1557. זאת אומרת, למעלה מ-20 שנה. למה זה שינוי כל כך משמעותי? בניגוד לנוהג שהיה קיים קודם לכן, לפיו אישה שיולדת לסולטן נסיך, עוזבת את הארמון, ארמון טופקפה שראינו אותו קודם, ומתמסרת להכשרתו של בנה למאבק על ירושה, מאבק שיכול היה להיות אלים מאוד, כנגד נסיכים אחרים, אוקיי? לכל אישה היה יכול להיות רק נסיך אחד, כי ההבנה הייתה שאמא לא יכולה לחלק את הנאמנות שלה בין ילדים, בין מספר ילדים. לכן, כשאישה הייתה יולדת נסיך, הייתה עוזרת את הארמון, ומהרגע הזה מקדישה את עצמה לקריירה הפוליטית של הבן שלה. אבל הורם משנה את כל הסדר הזה. היא נשארת בארמון עם כל הבנים שלה, מכיוון שאין נשים אחרות, היא יולדת שישה בנים ובנות, ובעצם הולך ומתפתח בארמון טופקפה, הרמון, זאת אומרת הרם בטורקית, אזור שהוא נשלט על ידי הורם סולטן, עם היררכיה מקבילה לזו של הארמון, והורם מתערבת ומעורבת בניהול ענייני האימפריה בעצמה. אנחנו לא נוכל להרחיב כאן על כל הדברים שהיא מעורבת בהם, אבל צריך להגיד שהיא מעורבת גם בפוליטיקה לצד בעלה, וגם בדיפלומטיה, למשל היא מנהלת תכתובת דיפלומטית עם כמה משליטי ושליטות אירופה, כן? תקופה של אליזבת למשל. היא גם מקימה מפעלי צדקה ובנייה, יכולים לראות פה כמה דוגמאות שוב מאיסטנבול, וגם מירושלים. בעצם הוואקף הגדול ביותר בארץ מוקם על ידי הורם סולטן, קרוב ל-30 כפרים, חלק מההכנסה שלהם, מנותבת לתמיכה בוואקף הזה, ההקדש הזה, שבין היתר מציע מנהל בית תמחוי שמתקיים במשך מאות שנים, עד המאה ה-20 בעצם. אז הורם סולטן הופכת למוקד של כוח בזכות עצמה, ומשנה את סדרי הירושה של השושלת, ומגדילה מאוד את הכוח שלה
בתוך המערכת השלטונית, ויוצרת דפוס חדש. גם אחריה אנחנו נראה נשים מאוד מאוד דומיננטיות במעורבות בענייני השלטון, עד כדי כך שהתקופה שבין אמצע המאה ה-16 לאמצע המאה ה-17 מכונה בהיסטוריוגרפיה העות'מאנית לפעמים סולטנות הנשים. עכשיו, הכוח הזה של הורם והמסירות של הסולטן לה, עוררה הרבה מאוד קנאה וטינה בסביבה המאוד תחרותית של הארמון ובחוגי העילית העות'מאנית, ועל הרקע הזה יש כמובן כאלה שפועלים להשחיר את דמותה, היו כאלה שטענו שהיא ממש הטילה כישוף על, על הסולטן. מה שחשוב לענייננו, הוא שיש לנו כאן זוג מלכותי עם עוצמה אדירה, ממש פאוור קאפל במלוא מובן המילה, והזוג הזה מקיים קשר יציב וארוך שנים, כאמור עד למותה של הורם. השניים מחליפים ביניהם גם מכתבים וגם שירים, ובשביל להבין את השירים האלה, אנחנו צריכים גם להגיד באמת כמה מילים על השירה העות'מאנית. אז כמה מילים על, על שירה וכוח בהקשר של האימפריה העות'מאנית של המאה ה-16. עבור השכבה השלטת של האימפריה העות'מאנית, הייתה השירה ולא הפרוזה, האמצעי החשוב ביותר והנפוץ ביותר לביטוי רעיונות ורגשות דתיים, רומנטיים ואירוטיים. מאות קבצי שירה של משוררים עות'מאנים, מהם סולטנים, שרים, פקידים, בכירים, קצינים, לבלרים, מורים, שרדו עד ימינו, והם מאפשרים לנו הצצה לעולם התרבותי של העילית ששלטה במשך מאות שנים בשטחים העצומים שקודם ראינו. השירה הייתה חלק מרכזי בתשתית, בתשתית התרבותית ובזהות הקיבוצית של בני העילית הזו, והיוותה כלי חשוב לתקשורת עם חברים ואהובים ולהדגמה של תחכום ועידון. כתיבה וקריאה של סוגות השירה הרווחות בחוגים האלה, מה שאני אכנה כאן השירה החצרונית, דיוון שירי, חייבה שליטה בערבית, פרסית וטורקית, שלוש הלשונות כפי שהם כונו, ובעולם רחב של דימויים, משקלים, דפוסי חריזה ומוסכמות כתיבה. ההיכרות עם העולם הזה היוותה מרכיב חשוב בתהליך החינוך והחברות של בני העילית. זאת אומרת, בשביל לקחת חלק בטקסי השירה, עוד מעט יובן למה אני מתכוון, כל מי שהיה רוצה לקחת חלק בהם, היה צריך גישה לאיזשהו הון תרבותי שלא היה נגיש לרוב האנשים. בכל זאת, יש לנו גם נתינים מן השורה שהצליחו לרכוש לעצמם את ההשכלה הנדרשת, ובדרך הזאת להשתלב בחוגי העילית. לדוגמה, אחד המשוררים הבולטים ביותר של תקופת סולימן, עבדולבקי, מחמוד עבדולבקי, היה בן של מואזין עני מאיסטנבול, היה עובד כמדליק מנורות באחד המסגדים הגדולים של העיר, אבל הוא הצליח לתפוס את תשומת ליבו של אחד הבכירים בשלטון, וזה העניק לו חסות, ותחת חסותו הוא זכה לחינוך והפך למשורר מאוד בולט. צריך להבין שבניגוד למקובל אולי בעולם שלנו, כי קריאת שירה לא הייתה משהו שאדם עושה ביחידות, בדלת עמותיו. השירה הייתה חלק מובנה של החיים החברתיים, ושיחקה תפקיד מרכזי בטיפוסים שונים של מפגשים. סוג המפגש הרווח ביותר בקרב בני העילית, מכונה בדרך כלל מג'ליס, מערבית כמובן מג'ליס, אבל טורקית מג'ליס, שאפשר להתייחס אליו כאין משתה, בדומה לסימפוזיון היווני, ויש כאלה, יש חוקרים שקשרו בין סוג המפגש הזה לסימפוזיון היווני. המג'ליס כלל בדרך כלל, אתם יכולים לראות פה אגב, באיור הזה, כמה קובצי שירים מחזיקים אנשים, זו תמונה דווקא מבית קפה, אבל אנחנו נדבר יותר על הקונטקסט של העילית, והמג'ליס האליטיסטי
הוא בדרך כלל כלל יין, כיבוד, שירה ונגינה, ונשא לעתים אופי אירוטי מובהק. על האירוטיקה אני אדבר בהרצאות והרצאה אחרת, זה יותר מדי, אבל מה שחשוב לענייננו זה שבמהלך המג'ליס המשתתפים היו אומרים שירה פרי עתם ומצטטים מיצירותיהם של משוררים בולטים. למעשה השירה ובמיוחד הגזל, שירת האהבה שנראה דוגמה ממנה בהמשך, היו חלק בלתי נפרד מהמג'ליס, ורבים מהשירים מתייחסים ישירות למשתה עצמו, למג'ליס עצמו, למשתתפים ולתחושות שמתעוררות במהלכו. המשתאות בתורן נערכים על פי מוסכמות שמקובעות בשירה, וכך נוצר מהם משחק מראות אינסופי בין המשתה לבין השירה שמוקראת במהלך המשתה ומתייחסת למשתה. האתר האידיאלי, כפי שהוא מתואר באינסוף שירים, לקיומם של המג'ליסים האלה, הוא הגן הסגור המוקף חומה. הגן מייצג כמו כמובן את גן העדן, אבל מין גן עדן עלי אדמות, וזה בעצם השתקפות ארצית של עולם האידאות המופשטות, ואם זה מזכיר לכם את אפלטון, זה לא במקרה, יש השפעות נאופלטוניות חזקות מאוד על התרבות האופמנית של העת החדשה המוקדמת, והרעיון הזה שהעולם הזה הוא השתקפות שבורה חלקית של הנסגר, היא מאוד מאוד רווחת בשירה האופמנית. האמת האלוהית היא מעבר להשגתנו, אבל אפשר לתפוס השתקפויות שלה בעולם הזה, עולם שיופי וכיעור, צדק ואי צדק משמשים בו בערבוביה. הסופי, כן, המאמין המיסטי, במיסטיקה האסלאמית, מבקש להגיע מבעד ל השתקפויות החלקיות הזאת אל הנשגב, ואני אחזור לזה בהמשך מכיוון שההיבטים המיסטיים, האיזוטריים, הסופים, משפיעים מאוד על השירה האותמנית ובכלל על התרבות האותמנית, על כל ההיבטים שלה. אני חוזר אז לגן, הגן מייצג אם כן איזשהו אתר של מפגש חברתי, הוא משקף את הנשגב, הוא מזוהה עם סדר, יופי וביטחון, הגן הסגור הזה, כן, שמבדיל את המרחב הזה ממה שנמצא מחוץ לו, והוא מהווה ברמה הרגשית מקלט, מן ההמולה שבחוץ, מן הסכנה שבחוץ, מקום שבו שולטים הרגשות, מקום שבו ניתן ואפילו מצופה להתיר את הרסן, כן. לבסוף, וזה אולי חוזר לממד המיסטי, הגן קצת כמו הפרדס ביהדות, הוא מייצג את הפנימי במישור הדתי. זה תחום השמור למי שמכונים לפעמים אנשי הפנים, אנשי הלב, שאינם זקוקים לממדים החיצוניים, כן, קיום המצוות, על מנת להתקרב לאל. אז בכל הממדים האלה הגן הוא אתר רב משמעות, והוא קשור קשר עמוק בשירה שהיא במרכזו של המג'ליס. אנחנו יכולים לראות כבר עכשיו, ואני עוד אחזור לזה, כיצד הדתי, הרגשי והפוליטי, כיוון שזה עולם של בעלי כוח, לא לכולם יש גן סגור ויכולת לארגן משתאות מהסוג הזה, איך כל הממדים האלה משמשים כאן בערבוביה. צריך לומר אולי שהעולם הזה לא מוגבל רק לעילית, יש צורות יותר עממיות של מג'ליס, אבל אנחנו נותיר אותם בינתיים בצד. על מנת להבין את השירה החצרונית, לא מספיק לדון בטבעה ואפילו לא באתרים ובאופנים שבהם היא דוקלמה ונידונה, כי אם הייתם רוצים להשתתף במג'ליס כזה, אז הייתם צריכים כמובן להכיר את
המשוררים החשובים, ואולי לתת כמה בתים משלכם, וגם להתייחס לשיר שזה אתה הקריא אחד מחבריכם. כלומר, לקחת חלק במה שנקרא סוחבט. סוחבט זה כמו מין cultured conversation, כן? צריך לדעת איך לעשות את זה. אז בשביל להבין את העולם הזה, אנחנו צריכים להבין את עולם, את מבנה הכוח שהקוסמוס הזה הוא חלק ממנו. כבר אמרתי שכל יצירה תרבותית דורשת משאבים, שהרי מי שצריך לעבוד בשדות או בסדנה כל היום לא יכול לפתח קישורים אמנותיים או להקדיש זמן ליצירה, ולכן יצירה תלויה בהקצת משאבים. בעת החדשה המוקדמת, יצירה אמנותית תלויה בעיקרה בפטרונאז', כלומר בתמיכה כספית של בעלי כוח. בדיוק כמו שמוסכמות החברה הגבוהה האופמנית דרשו אורח חיים מסוים, קוד התנהגות מסוים, נאמנות לשושלת, טעם ספרותי, אדריכלי ואומנותי, ככה מוסכמות האלה דרשו מבעלי הכוח תמיכה ביצירה האומנותית. כל בכיר בשלטון תמך במשוררים ולפעמים בקליגרפים, אדריכלים, מאיירים, צורפים, הכל לפי יכולותיו הכלכליות. המשוררים הנתמכים, שהם מה שאנחנו קוראים משוררי חצר, כן, גם שירה חצרונית, היו משתתפים במג'ליסים האלה, ובידרו את הפטרון ואת אורחיו בשירה פרייתם או בשירה של אחרים. צריך לזכור, אין נטפליקס, אין אמצעי בידור, יש לילות ארוכים שצריך לעשות בהם משהו, ואנשים שיודעים לנהל שיחה ולצטט שירה, ולספר אנקדוטות, הם דבר שאנשים רוצים שיהיה בקרבתם. אז המשוררים מספקים את השירות הזה. כך שאתם מבינים שהמסורת של השירה הזאת קשורה בטבורה למבנה הכוח שעומדים בבסיס המערכת השלטונית ומקיימים אותה. בדומה לשאר החברים באליטה האופמנית, משוררים מתחרים זה בזה על הגנה ועל תמיכה של פטרונים רבי עוצמה. השירה שהם כותבים היא הנכס החשוב ביותר שיש להם בתחרות הזאת. יותר מכך, למשוררים יש תפקיד מכריע במאבקים שמתחוללים בחוגי העילית על מוניטין ועל דימוי ציבורי. המשוררים כותבים שירי שבח למיטיבים שלהם ושירי גנאי כנגד היריבים של המיטיבים שלהם. זאת אומרת, המשוררים משתתפים פעילים במה שהיום היינו קוראים לו יחסי ציבור. השירה, זה עולם שבו שירה מתגלגלת על הלשונות, חרוז טוב שמלגלג על פשע X או Y, עובר מפה לאוזן ויכול לפגוע במוניטין, או להגדיל את המוניטין של האדם שהמשורר כותב בחצרו. ההקשר הזה של הכוח משפיע על השירה החצרונית האופמנית, ובפרט על שירת אהבה, שהייתה חלק מהשירה החצרונית. אוקיי? שירה חצרונית היא מין זרם גדול שבתוכו יש ז'אנרים שונים. אני אתמקד רגע בשירת האהבה, מה שמכונה בטורקית גזל, גזל במקור. אז שירת האהבה הזאת, שנוצרת בתוך התנאים האלה, שוזרת ביחד מספר רבדים או מספר קולות שמדברים בו זמנית, כשכל אחד מהקולות מהדהד את הקולות האחרים. יש את הממד של הכוח הפוליטי, יש את הממד המיסטי-דתי, ואת הממד הרגשי. כפי שהעירו כבר חוקרים רבים וחוקרות, בשירה האוסמנית הנשגב אינו מובחן מהארצי, והממד המיסטי שלוב בעולם יחסי הכוח ובעולם יחסי האהבה וחיי הרגש. זאת אומרת שאתם קוראים שיר ואתם לא תמיד יודעים האם האהוב זה או האהובה. אגב, בטורקית אין הבחנה, ככה שהרבה פעמים אי אפשר לדעת האם מדובר באהוב או אהובה. האם הכוונה היא מטאפורית לאל או לאדם ספציפי, או גם וגם שהרי האדם האהוב הוא מסדרון, הוא מעורר בך או בך אהבה, הוא מסדרון לאהבת האל, אני אחזור לזה עוד רגע. מחקרים שונים הראו שדפוסי חיזור ויחסי אהבה בקרב האליטה האופמנית במאות ה-16 וה-17 עוצבו על בסיס דפוסים של יחסי פטרונאז'. מנגד, כפיפות ועדנות הומשגו במונחים של אהבה ומשיכה. בשירה האופמנית האל
הפטרון והאהוב הם כולם אדונים אדירי כוח, והמשורר תמיד בתפקיד העבד או המשרת מנסה לכבוש את ליבם. אך מכיוון שהאהבה ארצית מובנת לעתים קרובות כמסדרון או כערוץ לאהבת האל, היא לא יכולה להיות ממומשת בעולם הזה במלואה. היא תמיד תהיה חסרה. האהבה בעולם הזה לעולם חסרה. האהבה בעולם הזה היא על כן מחלה ללא תרופה, הכרוכה תמיד בכאבים עזים. הכאבים האלה מתוארים לעתים קרובות במונחים של המתנה ללא גבול לנאהב, והרבה מאוד צורות של כאבי גוף ונפש. האהוב לעומת זה, על פי מוסכמות השירה הזאת, כמו הפטרון הפוליטי, בדרך כלל מזוהה עם דמות חזקה אשר נשארת רחוקה ומרוחקת ושקטה ואדישה לחיזורים ולכאבים של המאהב. אדישות זו מתוארת לעתים קרובות באמצעות דימויים כגון הוורד, שמושך אליו את הזמיר, הזמיר זה המשורר, אבל הוא נותר אדיש לשירת הציפור, לשירת הזמיר, כלומר לשירתו של המשורר. שתיקת האהוב, האדישות שלו, המשחק הזה של hard to get, מחייבת את המאהב לעקוב בדריכות אחרי כל מחווה, כל מבע שעשוי להצביע על רגשותיו של האהוב, והוא נדרש המאהב להיות סבלני, לעמוד בהמתנה, המתנה שהוא לא יכול להביא לקיצה, ובדרך הזו להדגים גם את מסירותו. במילים אחרות, על פי מוסכמות השירה החצרונית, המשורר, הוא המאהב, הוא המחזר, הוא לעולם חסר כוח אל מול הכוח המוחלט של האהוב או האהובה. כך יוצא שלעיתים קרובות, אדם שבמונחים ממשיים, בעולם הממשי, הוא בעל כוח, לפעמים כוח עצום, תמיד יציג את עצמו במסגרת המסורת השירית הזאת, כחסר אונים, כעבד מול סולטן וכן הלאה, בעוד ודרך זה הוא מדגים את הנכונות שלו לשרת, את המסירות שלו. אז אם אני ככה מסכם את החלק הזה, אנחנו רואים שהשירה החצרונית הזאת היא חלק אינטגרלי מחיי היומיום של העילית ומרכיב חשוב במילוי החברתי שלהם, היא ממלאת תפקיד חשוב בתיווך המציאות ובהענקת פשר להיבטים שונים של החיים, היא ממלאת תפקיד בחיים הרוחניים וגם ביחסים אנושיים. לצד כל אלה, השירה מעוגנת בצורות מסוימות של פוליטיקה ומשמשת כמשאב בתחרות על כוח. יתרה מזאת, כוח בצורות שונות ממלא תפקיד חשוב בתוך הפואטיקה. אז עכשיו, אחרי שעשינו את כל המבוא הזה, אנחנו באמת יכולים להגיע אל הסולטן סולימן כמשורר, וסולטן סולימן אכן היה משורר, והשירים שלו קובצו לאוסף שירים, שהיה מכונה דיוואן, בערבית דיוואן, בטורקית דיוואן, וגם הוא כמו כל משורר אחר בעולם העות'מאני, אימץ לעצמו שם עת. שם העת תפקד כמעין פרסונה של המשורר, כל גזל או כל שיר אהבה היה מסתיים במשחק מילים על שם העת של המשורר, ובכך הוא גם היווה חתימה, שבעולם של שירה שבעל פה הייתה חשובה מאוד לבניית המוניטין. זאת אומרת, מי שהיה רוצה לצטט את השיר במלואו, היה חייב להכניס את השורה האחרונה, ששם היה משחק מילים על שמו שלה, על שם העת של המחבר. השם העת של הסולטן סולימן מוהיבי, כן? המאהב. אהבה, צריך אולי להזכיר, היא הקונספט החשוב ביותר בעולם הסופי, שאמרתי כבר השפיע בצורה כל כך עמוקה, על העולם העות'מאני בכלל ועל השירה בפרט. בעוד שבעולם המונחים של האסלאם האורתודוקסי, היחס המקובל אל האל הוא קניעות, כן, אסלאם, התמסרות, יראה ופחד, במונחים סופים המאמין שואף לטפח את האהבה לאל, ועל פי זרמים סופים מסוימים אל הבריאה כולה. האהבה לאדם היא מסדרון אל אהבת האל, אפילו כלי לתרגול. כאן אני חוזר לאותה נקודה שפתחתי קודם, אני אתן דוגמה משיר של המשורר ג'אמי, שמבטא את התפיסה הזאת. אני מצטט, נסה אפילו 100 דברים בעולם הזה, רק אהבה תשחרר אותך מעצמך.
אל תפנה מאהבת יפה התואר, אפילו אם היא מטאפורית. גם אם אינה אהבה לאדון האמת, היא כנה. שהרי אם לא תלמד א' וב' על לוח, איך תוכל ללמוד קוראן? אומרים שתלמיד הלך למורה סופי כדי שידריך אותו בדרך. המורה אמר, אם עוד לא דרכת בארץ האהבה, לך. ראשית הפוך מאהב, ורק אחר כך חזור אלינו. שם העת של סולימן, אם כן, משחק בשתי הרמות, המיסטית והארצית. הוא המאהב של האל, המחזר אחריו. הוא כמובן המאהב של הורם, שהאהבה לה היא אהבה לו. הדיוון של מוהיבי, של סולימן, שרד בהרבה עותקים, אבל הדיוון שיש בספרייה הלאומית, העותק הזה הוא כנראה היחידי מתקופת חייו של סולימן שנמצא מחוץ לטורקיה. כתב היד הוא ללא תאריך, אנחנו לא יודעים את שם המעתיק ואת מקום העתקה, אבל על פי הקדשות שונות שמופיעות בטקסט, ישמור על הסולטן סולימן וכן הלאה, ברור שהוא הועתק עוד בחייו. פרופסור אפרים ווסט מעריך שזה נעשה, זאת אומרת שההעתקה התבצעה בסביבות 1553, כמה שנים לפני מותה של הורם. כתב היד הוא מאותר, הוא כתוב על נייר איכותי, עם דיו איכותי, וברור לחלוטין שזאת עבודה שנעשתה בידי אמן עבור לקוח בעל אמצעים. מלבד השירים בטורקית, יש בו גם עשרות משיריו של סולימן בפרסית. אני רוצה לקרוא לכם כמה שורות, כדי שתקבלו משהו מהמצלול של השיר, אני לא אקריא את כל השיר, אני אחרי זה אקריא אותו בתרגום, כמובן לעברית. אז זה מתוך הדיוון של סולטן סולימן. אבירום, אמבירום, וארום, הביבום, מהי טאבנום? אניסו, מהרמום, רזום, גוזלה, שהי סולטנום. חייתום, חסילום, עומרום, שרבום, כסברום, עדנום. בהרום, בהג'טום, רוזום, גולום, איד, ורדי, הנדמום. צ'נרום, סר וסירעבום, גוליסטן, נילה, בוסטנום. מרמום, דורי שהרבום, שבהום, סבהום, סוחבטים, שעמום. כן, השיר שהתחלתי להקריא הוא זה. מושק מעודן שלי, כל כולי אהובתי, ירח מאיר שלי. אשת סודי, כל כולי, וירת היפהפיות סולטנית שלי. תמצית ושנות חיי, יין שלי, מי מוריי, עדן שלי. אביב שמחתי, אור יומי, ורד צחוקי. דולב שלי, ברוש רביוני, גן שושנים שלי. משאלתי, פנינה המלכותית שלי, בוקר שלי, מילותיי, ערב שלי. חסודה שלי, מלכתי, עץ מלבלב שלי, עצתי. ארמוני, אדונית שלי, אלופה שלי, מלכת נחלות עולמי. עושר שלי, פנס המשתה שלי, כוכב זוהר שלי, מאור שלי, תפוז שלי, רימון שלי, נר הלילה שלי עד מיטתי, עץ סוכר שלי, חדר אוצרי, המנוס מצערי, יקירה שלי, יוסף שלי, הקיום שלי, פרעו שלי במצרים של הלב, איסטנבול שלי, קרמן שלי, אדמות הביזנטים שלי, הבדחשן שלי, ערבות הקיפצ'ק שלי, בגדד שלי, חורסן שלי, שיער גולש, גבות קשוטות, עין פתיינית ומסוכנת שלי, אם אמות דמי על ראשך, אז בואי לעזרתי, לא מוסלמית שלי. מחוץ לדלתך, כמו מעריץ, תמיד אני שר בשבחייך. לב מלא יגון, עיניים דומעות צריך להיות. אני מוהיבי, מאהב מאושר. בחרתי בשיר הזה כי הוא פשוט מאוד בהשוואה ל... מה שמקובל בשירה החצרונית, שכפי שכבר אמרתי, שוזרת ביחד רבדים שונים, ולכן כמעט כל שיר אפשר לקרוא בכמה דרכים. השיר הזה הוא יחסית פשוט, אבל הוא משקף לא מעט מהדברים שכבר דיברתי עליהם. אנחנו נמצאים כאן בשיר הזה באותו עולם דימויים ששואב מעולם יחסי הכוח. סולטנים ומשרתים, גלימות מלכות, ארמונות וטירות, גנים, אבנים יקרות, צבאות היוצאים למערכה, הם סטנדרטים בשירת האהבה העות'מאנית,
כל הסממנים האלה תמיד מיוחסים לאהוב או לאהובה, ואילו המשורר הוא תמיד עבד, משרת, כפוף, כמו שכבר אמרתי. המשחק של השיר הזה מבוסס על כך שהדובר בשיר הוא הסולטן עצמו, ולא סתם סולטן. סולימן, שראינו את העוצמה שלו בחלק הראשון של ההרצאה, אולי השליט החזק ביותר בעולם של אותו תקופה. השיר מכוון לאשתו שהיא ללא ספק מן הנשים החזקות בעולם של אותה תקופה. כך יוצא שהדימויים שמשמשים בשיר, שהם דימויים קונבנציונליים, שגם דרווישים עניים יכולים להשתמש בהם בשירתם, מקבלים כאן משמעות אחרת. האהובה כאן היא לא סולטנית מטאפורית, היא סולטנית אמיתית. כך גם כל הדימויים האחרים המרמזים על עושר ועוצמה. לא את כולם קל להבין, כן? למשל, אולי פנינה מלכותית זה ברור, אבל למשל עץ הסוכר שלי, צריך קצת להכיר את העולם העות'מאני בשביל להבין מה העניין פה. אני אגיד בקיצור שבתהלוכות אימפריאליות, בפסטיבלים אימפריאליים, בין היתר היו מצעידים עצי סוכר. סוכר זה כמובן חומר מאוד יקר באותה תקופה, עצים מסוכרים, עצים מסוכר, הם ביטוי של העוצמה שמוצעדת בסך. פנינה מלכותית, גן שושנים, כן, פנס המשתה שלי, זה אותו המג'ליס שדיברנו עליו, כן, התאורה במג'ליס היא גם ביטוי לכוח, לא לכולם יש את האפשרות להאיר את הלילה. כל הביטויים האלה הם במקרה של השיר הזה לא רק מטאפורות, זאת אומרת, זה בן אדם שיש לו את היכולת באמת להחזיק בסימנים האלה של עושר ועוצמה. באופן דומה לעובדה שהנשואה של השיר הזה היא בעלת עוצמה, גם הדובר, הוא לא כובש בגדד מטאפורי, ראינו בתחילת ההרצאה, הוא הכובש האמיתי של בגדד, כן? הוא שליט אמיתי שיש לו חדר אוצר אמיתי וגנים נרחבים ומשתאות מפוארים. על כן אפשר לקרוא את השיר הזה כמעין שעשוע, משחק על דימויים רווחים בשירה החצרונית. אבל אפשר גם לקרוא אותו ברצינות תהומית. אפילו אני, הסולטן סולימן, עם כל נחלותיי, אוצרותיי, ארמונותיי, נתון בידייך חסר אונים. הכפילות הזאת, האמביוולנטיות הזאת, מתבטאת ואף מתעצמת באמצעות השימוש התחוף בביטוי השייכות, המבוטא באמצעות הסיומת מם, כן? ובגלל זה גם רציתי להקריא לכם את הבתים, תשמעו איך שזה חוזר כל הזמן, כמעט כל מילה בשיר מסתיימת במם הזאת, סולטנית שלי, פנינה שלי, חדר אוצר שלי וכן הלאה. אבל בעצם בתוך העולם שבורא השיר, שום דבר מן הדברים האלה אינו באמת שלו. את שלי, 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 הוא אומר, אבל בעצם הוא כל כולו שלה. אפילו חייו שלו, אינם בידיו, הם בידיה, כן? כן, הוא אומר, אם עמוד דמי על ראשך, כן? אז בואי לעזרתי, כמקובל בשירת הדיוון, החוסר האונים הזה, הוא מקור לסבל נורא, האהובה היא שליטה אדירה, פרעו במצרים של הלב, פרעו כמובן, זה דימוי שבקוראן, כמו במקרא, הוא של שליט רשע וקשה לב, והאהובה, כמו פרעו, כמו האל, נראית אדישה על הסבל של הכפוף עליה, והוא אכן צריך אפילו לאיים עליה, שמותו יהיה על ראשה, בניסיון נואש להשיג את תשומת ליבה. הוא ממתין על מפתן דלתה הסגורה, זה עוד דימוי מאוד רווח בשירה הזאת, וליבו מלא יגון ועיניו דומעות בשל חוסר יכולתו להגיע אליה, להשיג את מלוא אהבתה, בשל הקניעות המוחלטת שלו. אך בה בעת, באותה הקניות עצמה, בתלות ובהתמסרות הזו, שהיא האהבה, הוא מאושר. האם האהבה אם כן היא חירות או שיעבוד? האם שיעבוד בהכרח פירושו יגון? האם סולטן סולימן היה בכלל רוצה להשתחרר? האם הוא רם התרגשה כשקרא את השיר? האם חשבה שזאת שירה טובה? אני אשאיר אתכם כל השאלות האלה, כדי שיהיה לי גם כמה דקות לענות על שאלות שלכם. תודה רבה. תודה רבה, דוקטור וישניצר. יש המון המון מחמרות בצ'אט, וגם הרבה שאלות. אז אני אתחיל עם שאלה, האם היו גם משוררות? כן,
היו הרבה פחות ממשוררים. במקרה יש לי פה, אני מקווה שאתם יכולים לראות את הספר הזה, מיהרי הטול, הגבירה מיהרי, שהיא משוררת מהמאה ה-15, שגם לה יש דיוון. תבינו שלהגיע לדיוון זה כמו, זאת אומרת, יש משוררים שלא מגיעים לדיוון, להגיע לדיוון זה הצהרה של חשיבות, כן? של המשורר או המשוררת. יש הרבה פחות משוררות באופן כללי, עוד הרבה פחות מהן שמגיעות לדיוון. אגב, מירי הטון מתייחסת בכל מיני צורות למקומה כאישה בעולם של גברים. עולם השירה הוא עולם של גברים, עולם הכוח הוא עולם של גברים. היא מתייחסת לזה בהרצאה אחרת, אולי אני אקריא מהשירים של מירי הטון, אבל בין היתר היא אומרת, אומרים שהכוח הוא לא מקום של נשים, אבל אישה עם ראש צלול טובה מאלף גברים עם, שראשם מאופל, משהו כזה. אז כן, יש נשים מעט מאוד, אנחנו יודעים, יש גם נשים שאנחנו יודעים עליהן, זאת אומרת, הן מופיעות בביוגרפיות של משוררים, יש ספרי ביוגרפיות מהמאה 15, 16, 17, שהמחברים שלהם עוברים משורר, משורר, לפעמים הם גם מתייחסים למשוררות, אבל אין לנו את השירים שלהם, אוקיי? אז אנחנו יודעים שהיו יותר, אבל בכל אופן היו הרבה פחות מגברים. תודה רבה. בכתב יד שנמצא בספרייה הלאומית, התגלו שירים של סולימן שלא פורסמו במקומות האחרים. אנחנו יודעים מדוע? מה מייחד אותם משיריו האחרים? אני לא יודע להגיד, יש, כתבי יד הם שונים אלה מאלה, גם יש שירים שמופיעים בחלק ולא מופיעים באחרים, אפילו השיר הזה שהקראתי היום, יש לו גרסה מעט שונה שמופיעה בכתבי יד אחרים, צריך עבודה הרבה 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 יותר יסודית בשביל להתחיל לענות על שאלות שהן ברמה הזאת, אני לא יודע לענות על זה. תודה רבה. אתי שואלת, האם השחזדה, סליחה, חונכו על ידי הסופים? האם מה? אני לא הבנתי. האם הם חונכו על ידי הסופים? האם הסופים תרמו לשירה הזו? האסלאם הסופי הוא בכל מקום בעולם העות'מאני, עד המאה ה-19. זאת אומרת, אין כמעט אדם שלא קשור בדרך כזאת או אחרת במסדר סופי. האומנות, המחשבה, הפולחן, הכל ספוג ברעיונות סופים. עכשיו, צריך להבין, אסלאם סופי זה אוקיינוס ענק שהוא מכיל דבר והיפוכו. יש זרמים סופים אורתודוקסיים, כלומר, מסדרים אני אתחיל קודם ואני אגיד, השאיפה של הסופי כאמור להגיע לאיזשהו ייחוד עם הבורא, כן? להתנתק מכבלי העולם הזה, לחדור מבעד לאשליית המציאות הזו, ולהגיע אל האמת הנשגבת שהיא האל. זאת מסעת נפשו של כל סופי, וכל מסדר יש לו את הדרך שלו, וכך זה גם נקרא דרך, טריקה, כן? הדרך שלו שלאורכה אתה צריך להתקדם, או את צריכה להתקדם בדרך אל האיחוד הזה. אבל הדרכים האלה נבדלות מאוד אחת מהשנייה. יש את המסדרים האורתודוקסיים שאומרים קודם כל קיום מצוות. כן? וכל מה שמעבר לזה, זה רק אחרי שאנחנו מוסלמים אורתודוקסיים, סונים טובים, שמקיימים את המצוות. יש מסדרים רדיקליים, שוב זה נושא להרצאה אחרת, כמו הבקטשים, שהם אנטינומיאנים, שהם מטרודוקסים, יש כל מיני, יש ויכוחים במחקר איך להתייחס אליהם, לעתים קרובות, לא רק שהם לא מקיימים מצוות, הם מחללים שם שמיים ברבים, הם בפרהסיה מטריסים, כי הם רואים במצוות ביטוי חיצוני, מכניסטי,
שמנוגד לחוויה המיסטית, לחוויה הפנימית, והם מדברים בשם החוויה הפנימית הרוחנית. גם מבחינה חברתית, חלק מהקבוצות האלה הן רדיקליות מאוד, הם מתנגדים הרבה פעמים למבנה הכוח הקיימים, והם מייצרים שירה, גם הם, באמצעות המדיום של השירה, שירה שתראה לכם גם היום רדיקלית. שוב, זה לא להיום, אבל זה שירה מרתקת, מאוד מאוד מתריסה. למשל, שברתי את בקבוק המכובדות על אבן, לבשתי את גלימת המלמת, לא אכנס למה זה, על כתפיי בעצמי, ואין זה עסקו של איש. אומרים לי שיין האהבה הזה אסור, אני מוזג, אני שותה, החטא הוא שלי, ואין זה עסקו של איש. כן? זאת אומרת, לא רק שהם שותים יינה בקטשים, הם כותבים על זה, והם אומרים, לכו תחפש, כאילו הם אומרים לאורתודוקסים, כן? המתחים בין זרמים כאלה לזרמים יותר אורתודוקסיים מלווים חברות איסלאמיות מזה מאות שנים, זה קיים גם בחברה העות'מאנית, אבל מה שמעניין זה שהרבה פעמים אתם תראו אותם אנשים שהם בהיבט מסוים של החיים הם אורתודוקסיים לגמרי, כולל למשל שופטים, קאדים, בוגרי מדרסות, שיכולים להיות קשורים למסדרים אורתודוקסיים, ולשתות יין בלילה במשתאות האלה. זאת אומרת, הקווים המפרידים שנראים לנו כל כך ברורים, בתקופות מסוימות, בשביל קבוצות חברתיות מסוימות, הם לא היו כל כך ברורות. אגב, הלילה, זה נושא שמעניין אותי במיוחד, יצא ספר שכתבתי, יצא לא מזמן בעניין הזה, הלילה הוא תקופה, הוא פרק זמן מאוד מאוד חשוב, לכל הפרקטיקות האלה של שירה, שתייה, טשטוש גבולות. טוב, הרחתי, עוד שאלות. תודה רבה. לילי שואלת, סליחה, זהבה שואלת, סליחה, עד כמה השירה החצרונית או השירה שהייתה נשמעת רק במעגלים שלטוניים הייתה סגורה רק לחוגי האליט, מתי היא יורדת לעם ואיך, מתי ואיזו נסיבות הופכת לנחלת הכלל? אז עד לפני, אני יודע, 20 שנה במחקר היה מקובל להניח שזה עולם סגור לעצמו. שהשירה החצרונית, בגלל הדברים, המאפיינים שהצבעתי עליהם, האוריינות המאוד מאוד גבוהה שהיא דורשת בשלוש שפות, ועולם דימויים וקנון בשלוש שפות, באמת פועלים להרחיק את ההמונים, ולכן התפיסה הייתה שאלה עולמות נפרדים. יש את הצורות התרבותיות הפופולריות ויש את הצורות האליטיסטיות. היום אנחנו יודעים שיש הרבה מאוד תנועה בין העולמות האלה, מכיוון גם שבני האדם מתערבבים, למשל בבתי קפה ובבתי מרזח. אם שמתם לב, באיסטנבול יש 600 בערך, לפי ספירה שלי בספר האחרון, משהו כמו 600 מסבעות, טברנות, כן? שאוכלוסייה לא מוסלמית מאוד גדולה, והמון מוסלמים ששותים בכל מיני הקשרים, וגם הטברנות האלה הם אתרים של שירה. עד כדי כך שמשוררים, לפעמים אותם משוררים שפוקדים את ארמונות העילית, הם כותבים את שיריהם ותולים אותם על הקירות בחלק מהטברנות האלה. כנ"ל גם לגבי בתי קפה. ולכן הדימויים והרעיונות שמתבטאים בשירה החצרונית, מתבטאים בצורות שונות גם בשירה העממית. אוקיי? אז הרבה פעמים השירה העממית תהיה הרבה יותר פשוטה, אבל עדיין אתם תמצאו שם את אותם דימויים, האש שמסתובב סביב הנר, והרעיון של האהוב, והקשר בין האהוב הארצי לאהוב הנשגב, דברים מהסוג הזה, אתם תמצאו גם בשירה העממית. כאמור, בשירה העממית יש גם זרמים הרבה יותר רדיקליים, שהם גם הרבה פעמים עושים שימוש באותם דימויים, ולפעמים הופכים אותם על ראשם. תודה רבה. יש שתי שאלות קשורות. שמואל שואל, האם יש תיעוד לגבי הלחנת השירים?
יש שאלה של אפי, מה קורה עם הלחנת השירים, האם הם או חלקם היו מלווים במוזיקה, והאם נותרו מקצבים כלשהם מאז בשירה הטורקית, בשירה הטורקית יותר מתקדמת? מתקדמת, כלומר יותר מאוחרת? אני מניח שכן. אוקיי. אז הז'אנר שהיום דיברת אליו, הגזל, הוא פואטרי, הוא שירה, לא פזמון. יש פזמונים שנכתבים כפזמונים, ואז הם גם מולחנים. עד המאה ה-17 אין לנו שום ייצוג טקסטואלי של הצלילים. ואנחנו יודעים בדרכים עקיפות איך זה אולי נשמע, אבל הרוב מגיע מתקופות יותר מאוחרות. אנחנו יודעים, אבל וזה חשוב, זה מעניין לחשוב על על הביצועים המוזיקליים של הפזמונים, מכיוון שהם בין היתר משפיעים מאוד על הפיוט היהודי, כן? ישראל נג'רה למשל, שאולי אחד מגדולי הפייטנים, אם לא הגדול שבהם, מאוד מאוד מושפע גם מעולם הדימויים שרווח בשירה האוסמנית שדיברתי עליה היום, הוא גם מכניס משקלים ודפוסי חריזה מהשירה האוסמנית, ורעיונות מהשירה האוסמנית, וכנראה גם צלילים, כן? ואגב, כמה מהיריבים שלו והמגנים שלו בזמן אמת מאשימים אותו, שהוא לוקח משירת חול של הגויים ומכניס אותה לשירת הקודש. אז צריך להבין שיש פה באמת סצנה תרבותית מאוד נרחבת שמשפיעה גם על היהודים שחיים בתחומי האימפריה, וכמובן באים במגע עם כל הדברים האלה. הדברים האלה אחרי זה גם מתגלגלים לשבתאות, אני לא אכנס לזה, לתנועה שבתאית, ומי התנועה השבתאית, חלק מהרעיונות האלה מגיעים לאירופה, אל החסידות, כן, שמושפעת עמוקות מהשבתאות, אז הנה לכם קשר בין העולם הסופי הזה לחסידות שהופכת להיות זרם כל כך חשוב ביהדות. תודה רבה. איך העיסוק בשירה העותמנית קשור לנושאי המחקר שלך? אז במקור לא עסקתי בכלל בשירה, אני היסטוריון, ולא ידעתי דבר על שירה העותמנית עד שהגעתי לפוסט-דוקטורט שלי, והתמזל מזלי לעבוד עם מלומד גדול שלצערי כבר הלך לעולמו, וולטר אנדרוס, והבנתי שיש פה באמת עולם ומלואו של טקסטים, מאות קובצי שירה שמחזיקים עולם שלם של תפיסות ורעיונות ודימויים ורגישויות אסתטיות, והספר הראשון שלי עסק בזמן, היסטוריה של זמן באימפריה העות'מאנית, איך ארגנו זמן במזרח התיכון מהמאה ה-18 עד המאה ה-20, וגיליתי שיש המון עיסוק בזמן בשירה וגם בשעונים, ופתח לי עולם עולם ומלואו. הספר האחרון שלי עוסק בלילה כאמור, ושם שוב השירה מאפשרת גישה לעולם של רגישויות וטקסים ומסיבות שיש להם ביטויים גם במקורות אחרים, אבל לא בשפע הזה. תודה רבה. לילי שואלת, האם יש תיעוד על הקשר של סולימן עם אנשי הקהילה היהודית בבגדד? מה היה היחס אל היהודים במידה וכן? והאם סולימן אישר ליהודים לבנות בתי כנסת ובתי מדרש? לא לגמרי קשור, אבל אולי יש לך אימפוזיציה. אני לא יודע לדבר על הקשר של סולימן לקהילה היהודית, אני יודע להגיד כמה דברים כלליים, יותר מכמה דברים כלליים על מקומם של יהודים באימפריה העות'מאנית באותה תקופה, ואני באמת חושב שזה יהיה קצת לא כל כך קשור, אז נראה לי, אם יש שאלות אחרות, אולי זה יותר... תודה רבה, יש לנו זמן לעוד שתי שאלות, סליחה לאלה שדילגנו עליהן. עוד שאלה מאפי, האם היו מפגשים ספרותיים בין המדינות, כמו שילוב משוררים מפרס, למשל, שהגיעו, אשמח אם תרחיב.
המקרא הפרסי הוא מעניין מאוד, מכיוון שהפרסים הם המודל, השירה הפרסית והאמנות הפרסית, היא המודל לעות'מאנים, ובה בעת הם מנסים כל הזמן להתחרות בפרסים. אז נגיד חפז, שכל מי שמכיר קצת היסטוריה פרסית או תרבות פרסית, עד היום חפז הוא גדול המשוררים, הוא הענק גם בשביל העות'מאנים, והם כותבים שירה גם בפרסית, והם מתחרים ממש, עד כדי כך שלמשל במאה ה-18, תחילת המאה ה-18, אחד השאהים האחרונים, הספאבים, שולח שגריר לחצר העות'מאנית, הסולטן המכהן שולח לפגוש אותו בגבול, באזור הגבול בין זה, והוא שולח אותו עם שיר, כן? זאת אומרת, בשביל להפגין בין היתר את מצד אחד איזשהו מין נימוס, כן, לקבל את האורח בשיר, מצד שני גם להדגים את התחכום של העות'מאנים. האם פרסים משתתפים אני לא יודע לתת עכשיו דוגמה ספציפית, אין לי ספק שכן, מכיוון שזאת הפרקטיקה הרווחת של אינטראקציה תרבותית. למשל, כשהעות'מאנים כובשים את העולם הערבי, אז מהר מאוד גם אנשים מתוך העילית המקומית בפרובינציות הערביות מתחילים להיכנס לתוך זה, יש להם כמובן משלהם, הרי הפרקטיקה הזאת היא קדם עות'מאני, אבל עכשיו זה הופך להיות אתר של מפגש בין דוברי ערבית לדוברי טורקית. זה אתר מאוד מאוד חשוב של אינטראקציה, לא רק תרבותית אלא גם הלכתית, גם מדעית. יש מג'ליסים מסוגים שונים, כן? לא כולם הם מהסוג השתייני והפרוע שאנחנו רואים בחלק מהמקרים. חלקם מאוד מאוד מעוגנים ויבשים, כן? נטולי אלכוהול. תודה רבה. שאלה אחרונה, שוב סליחה לאלה שדילגנו עליהם. איפה אפשר לקרוא עוד, או לשמוע עוד על שירה עות'מאנית, ובכלל על מחקרים חדשים בתודות האימפריה העות'מאנית? אז קודם כל, מי שרוצה בעברית, אז יש בסדנה להיסטוריה חברתית, אפשר לחפש הסדנה להיסטוריה חברתית, בלוג שיוצא בשנים האחרונות באתר הארץ, שהייתי גם מעורב בו, צריך להגיד את זה. יש די מעט ספרים בעברית, אבל אפשר לקרוא גם על מקומם של יהודים באימפריה העות'מאנית בעברית, אני לא אמנה עכשיו את המחברים והמחברות השונות, זה יותר מדי ארוך, אבל יש, אפשר לחפש, הספר הראשון שלי יצא בעברית בחודשים הקרובים, על זמן. יש פודקאסט נהדר שנקרא The Ottoman History Podcast, יש שם מאות פרקים שעוסקים בכל דבר שעולה בדעתכם שקשור לאימפריה העות'מאנית, כולל כמה וכמה פרקים על שירה, ואפשר כמובן לבוא לאוניברסיטת תל אביב וללמוד על האימפריה העות'מאנית, כולכם מוזמנים. תודה רבה רבה דוקטור אבנר וישניצר. אני אפתח מיקרופונים כדי שתוכלו להגיד תודה או לשאול עוד שאלות אם נותרו לכם. תודה רבה רבה לכולכם שהייתם איתנו, תודה שוב דוקטור וישניצר, לילה טוב מירושלים. תודה לכולכם. המיקרופונים פתוחים. תודה רבה. תודה. תודה. מאוד מאוד. תודה, היה יופי. תודה. אני רק אוסיף שהיו מלא מחמאות בצ'אט, אני אשלח לך את התמליל, דוקטור. אוקיי. תודה רבה, להתראות לכולם.